בפרסומות, התחדשות עירונית תמיד נראית פשוטה, קלה ומהירה. אבל עבורכם, בעלי הדירות, המציאות מורכבת ומלאה בהחלטות גורליות. איך לבחור קבלן אמין? איך לקבל את התמורה המקסימלית? ואיך לנצח את הבירוקרטיה? מהיום אתם לא לבד. ספרטה, מנהלת דיירים מקצועית שמלווה אתכם יד ביד מהמפגש הראשוני ועד לקבלת המפתח. אנחנו בצד שלכם, מייצגים רק את האינטרסים שלכם ומוודאים שכל מילה בחוזה תהפוך למציאות בשטח. עם ניסיון מוכח בניהול של מעל 100 מתחמי התחדשות עירונית, אנחנו נעשה הכל כדי שהפרויקט לא יישאר על הנייר, אלא יהפוך לבית החדש שלכם. ספרטה, מקצוענות בהתחדשות עירונית.